נוסעות ונוסעים יקרים, בעוד מספר דקות ננחת משדה התעופה שארל דה גול בפריז. בהזדמנות זו, אנחנו רוצים לאחל לנבחרת שלנו בהצלחה. מקווה שאת עוד שומרת רגעים שמחים למזכרת. Yes, but you represent your country. Yes, I do. I can't wait to return home with a medal. Next question, please. Anton Malenko and Kastasov of Israel. אוהבים אותך! ארץ ישראל! ארץ ישראל! איתנו אתם אף פעם לא לבד. אל על, המטיסה הרשמית למשחקים הפארה-אלימפיים, מקימה את נבחרת הדגל, שתטוס לעודד ולהפוך את פריז למגרש הכי ביתי בעולם. רוצים להצטרף אלינו? חפשו נבחרת הדגל. אל על, הכי בבית בעולם.